אהלן חברים וברוכים הבאים לפינתנו קאבר אחד בשבוע, פינה שבה אני מארח כל פעם מוזיקאי ומוזיקאית שאוהב וביחד מבצעים גרסת כיסוי לשיר ישראלי ששנינו אוהבים. הפעם יש לי את העונג לארח את גיא ואגו. שלום. כיף שאתה פה? קאבר אחד בשבוע, מתחילים. שקט עכשיו, כל אחד טרוד בעניינה, אל הרופא הכי טוב במדינה, בכדי לחשוף עד הסוף אך התמונה משמעותן, יבוא לו גם לשטוף אותה, אבל אני כרוך אחריה, מחכה לי בלילות, ללכת שבי אחריה, לשמוע את הציפורים שרות, גלים עולים, חולות נעים, אישה תרוח בעלים. שלא אפנה לראות, תמיד איתה ארצה להיות. גיא ואגו, איזה כיף. קאבר אחד בשבוע, אם אהבתם שתפו, אנחנו נשמח.